שלום לכם, אנחנו בדיון נוסף. גל הטרור האחרון הבליט בעיקר את מעורבותם של קטינים, אשר לוקחים חלק בפעילות טרור, בני 12 ו-13, אשר יוצאים מביתם כשהם נושאים נשק קר ותוקפים באכזריות חפים מפשע על רקע לאומני. ילדים רוצחים. על רקע זה יוזמה חדשה בכנסת מבקשת לשנות את חוק הנוער, כך שעובר עבירה שהרקע שהיה לאומני ועדיין לא מלאו לו 14, יוכל להיעשר מאחורי סורג ובריח, דבר שהחוק היום אינו מאפשר. לדיון בנושא הזמנו לאולפן את יוזמת הצעת החוק, חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו מהליכוד, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מהרשימה המשותפת, ודוקטור הילי מודריק אבן חן, מומחית למשפט בינלאומי. שלום לכם גבירותיי. נפתח איתך חברת הכנסת ברקו. למה באמת אנחנו צריכים את השינוי הזה? שהרי הסיבה שבגינה עד היום ילדים מתחת לגיל 14 לא נכלאו, היא ש... יש איזו תובנה שהם עדיין לא ממש מבינים את חומרת מעשיהם. קל וחומר שמדובר בעבירות שהן עבירות לאומניות. זאת אומרת, את מבקשת לומר שילדים בני 12 מבינים כבר את חומרת העבירה הלאומנית, ולכן הם כן צריכים להיכנס לכלא. קודם כל אני אתקן אותך. אני מבקשת שבין גיל 12 ל-14 הם יהיו במעון נעול, ואז ימשיכו את המאסר. ורק לאחר מכן ימשיכו את המאסר בבית הכלא. אבל רק שנסביר לציבור, זה אומר שגם אם הם ישפטו בגיל 13 לעונש, לא משנה, של כמה שנים, עד גיל 14 הם יהיו במתכונת של מעון נעול, שכמובן הם סגורים, ובגיל 14 הם יעברו לבית הכלא. יש כמה אלמנטים כאן. קודם כל, זה בא להגן על הילדים, מסיבה אחת פשוטה, שמשתמשים בילדים. אני נתקלתי בקטינים שהבטיחו להם ברעיונות פנים מול פנים בבתי הכלא, שהבטיחו להם שבגלל שהם קטינים הם לא ישבו בכלא ולא יקרה להם שום דבר וכדאי להם לעשות את זה, ונתנו להם כסף, פיתו אותם בכל מיני דרכים, והם הלכו ועשו פיגוע ולאחר מכן מצאו את עצמם 20 שנה בכלא. היו אלה צעירים, נערים, שאפילו גיוסים בתוך הכיתה וכולי. אז הדבר הזה הוא פרו ילדים, הוא לא נגד ילדים, ולא מאפשר לאחרים לנצל אותם. הדבר השני שאנחנו רואים בעצם, שילדים שהם רוצחים, רוצחים, מה שקורה היום, יש משחק לא אגון, גם שקורה וגם שופטים שרואים מולם ילד שהוא סכנה לציבור, אז הם חייבים להגן על החברה, אז מה הם עושים? אז גוררים את מועד המשפט שלו, מביאים אותו לגיל 14 ולאחר מכן משאירים אותו בכלא. היום ילד רוצח מתחת לגיל 14 יהיה חצי שנה בכלא ולאחר מכן ישתחרר, אם באמת המשפט שלו היה בדיוק בטווח הגילאים הללו. אבל החוק הזה הוא באמת בסופו של דבר מונע ניצול של ילדים. אנחנו רואים שבעולם גם האיראנים שמו מפתחות של פלסטיק ושיגרו ילדים לשדות המוקשים. אנחנו רואים שבעזה שחדה ב-2002 קרא לילדים להצטרף לג'יהאד. בכיר החמאס אמר לי שהילדים זה הכסף הקטן. אבל מה שאת טוענת למעשה, סליחה, מה שאת טוענת למעשה, שאת אומרת, אני בכלל לטובת הילד, אני אכלה אותו אצלנו בכלא, כדי שהוא לא יהפוך להיות כלי שרת בידי אנשים אחרים. זאת אומרת, אני אשלול את חירותו. לא, אני אומרת שני דברים. את מוכנה, את אומרת, עדיף לשלול את חירותו, כי ייתכן שהוא יתפס על ידי גורם זר, ואולי הוא יעשה מעשה טרור. יהיה לך תורים. אנחנו קצת מחשבה. אני אומרת, אני מגנה על החברה. נקודה. זה סיפור אחר. נתחיל עם זה. איזה חברה? הדבר השני, על החברה, אני מגינה על אלה שמסכנים אותה. מי שרצח, אם ילד בגיל 12 הוא רוצח, אז הוא רוצח. גם אם הוא בן 12. אז בוא נעבר באמת. אני מגינה על ההגנה על החברה. אני מגינה על החברה, ואני אומרת, הפוטנציאל הוא של תורים של ילדים שהשתמשו בהם. לאו דווקא הילד הזה, אלא מי שיבוא אחריו. הלא חברה ואנשים שאין להם שום בעיה להשתמש בילדים כמגינים חיים. אין להם שום בעיה לקחת ילדים כמלווים לפיגועים. אין להם שום בעיה להשתמש בהם. לכן, בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים למנוע סיטואציה, שיקחו תורים של ילדים וישתמשו בהם לפיגועי התאבדות, כי גם היום משתמשים בהם גם להברחת אמל"ח, ילדים בני 11 נתפסו במחסום חווארה, משוטים עם חומר נפץ על הגב בתיקי בית ספר. הם לא ידעו. היה איזשהו אירוע גם שילד שנתנו לו כל יום להבריח אקדח לצד השני. ויום אחד לא שילמו לו, החמאס לא נתן לו את הכסף. אז מה? הוא בא לחיילים ואמר, אני הברחתי, אני נתתי להם את האקדח, הם לא שילמו לי. ילד הוא ילד. נתן שאול אותך, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, אני רוצה להתייחס לנקודה המהותית שיש כאן. ולא לנושא שעומת נדון בו, האם באמת ההגנה פה היא הגנה לילד, אלא לנושא המהותי.
בגל האירועים האחרון, יותר ויותר ילדים שהם מתחת לגיל 14, פי חמש. הם, כן, פי חמש, מה שאומר דוקטור ברקו, חבר הכנסת ברקו, הם שותפים לעבירות טרור. עכשיו, מה לעשות? כנראה שלא לעולם חופש, צריך גם לדעת שהילדים האלה יצטרכו לשאת בעונש. אחרת, זה ייתכן מאוד שזה גל שלא יגבר לעולם. תשמע, לבוא ולדיין בנושא הזה, במנותק מהמציאות הקיימת, במנותק מהשאלה העיקרית, מה בדיוק הילדים האלה יוצאים נגדו? ולבוא ולדבר כאילו שאנחנו יוצאים עכשיו, אני ליבי יצא ענת כשאת דיברת חברת הכנסת ברקו, כאילו באמת יש הגנה על הילדים, אם יש הגנה על הילדים, קודם על החברה וגם על הילדים הטרוריסטים הפוטנציאליים הבאים, בוא נגן עליהם מכל ההשפלות שהם עוברים יום יום, בוא נגן עליהם, מה האינדוקטרינציה של החברה הפלסטינית, בוא נגן עליהם, בוא נגן עליהם מהכיבוש, בוא נגן עליהם מעצם העובדה שהם רואים צעירים שהם מכירים נרצחים מול העיניים. בוא נגן עליהם, ניתן להם לחיות את הילדות שלהם. את חושבת שהלב שלי לא יוצא על כל ילד פלסטיני שהופך המנהיגים לא שולחים את הילדים שלהם לגבר? אני לא רוצה שיהיו גברים, אני רוצה שיהיו ילדים, שיהיה להם איפה לשחק, שיחיו את הילדות שלהם. אבל הכיבוש הוא זה שלוקח להם את כל זה ודוחף אותם. איזה? שמעתי אותך אומרת מילה או מישהו אחר אומר מילה על כל הילדים שנהרגו ונרצחו בעזה. אני לא ראיתי מדברים על זה שמפציצים אני בתים. אני ועוד איך אמרתי, אני, לא, גם הלכתי לא לבקר, אני גם הלכתי לבקר את המשפחה של פרדומה. אני רוצה רגע שנייה, לחדד. שלא השתמשו בהם כמגיעים חיים. שלא יעלו אותם על הגגות. הם מעלים אותם על הגגות. ראית את הצעירים ואת הפחד בעיניים שלהם ובשנאה? ראיתי את הצעירים. אני מבקש, אני מבקש באמת תשובה לשאלה. אני מבין את הצורך לחבר את זה לכיבוש, אבל אני באמת שואל אותך, אני באמת שואל אותך שאלה. שנייה רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. מה את חושבת שצריך לעשות עם אותו ילד מתחת לגיל 14 שהשתולל עם הסכין ברחובות ירושלים, או שאותו ילד שדקר את המאבטח ברכבת? האם אותו ילד בא? צריך להחזיר אותו הביתה אחר כבוד כי הוא מתחת לגיל 14, או שיש מקום לכלוא אותו? זאת השאלה. מה תעשה אחרי שתכלוא אותו? מה יצא ממנו? אולי יעבור תוכנית שיקום בעוד 10 שנים? קודם כל, ילד הוא ילד. לפי החוק הבינלאומי, ילדים בגיל הזה הם לא אחראים על המעשים שלהם. ואפילו הם מסיתים אותם, זה עוד יותר מוכיח שהם לא אחראים על המעשים שלהם. טוב, בחברה שלכם זה לא עניין של גיל, כי יש הסתה מטורפת בכל גיל. רגע, חברה שלנו, ומה את עושה עכשיו? מה? את לא מסיתה נגדי כשאת אומרת את זה? חס וחלילה. את לא גזענית כשאת אומרת החברה? את תשלפי את האסלאמופובים והגזענות. לא, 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 לא. ואז הכל יהיה בסדר. אני מדברת על המשפט שהשתמש בו בחברה שלכם. מסיתים. בחברה שלכם. מסיתים בלי סוף. זה לא גזענות להכליל בצורה כזו, ענת. מסיתים בלי סוף. כמובן לא כולם. זה מביש. אני חוזרת. זה מביש השפה הזו. מה? אני אף פעם לא טענתי שכל החברה היהודית היא כזו. אבל יש הרבה כאלה שעוסקים את הרוב וזה מה שהם עושים. אני אף פעם לא אומרת את זה. את צודקת. זה מעיד על זה שאין לי עמדות גזעניות כלפי האוכלוסייה היהודית או הישראלית. אבל להשתמש במילה כזו, להכתים עם שלם. לרוב האמיתים שלך יש. אני יכולה להגיד לך עכשיו. גם כן, שכל העם במדינת ישראל אחראי על פשעי הכיבוש. זאת השפה שצריך להשתמש בה. זה בדרך כלל מה שאומרים. זה מביא. שומעת את זה אומר? אני רוצה רגע להתקדם בדיון. את מדברת איתי עכשיו, את לא מדברת על מה שאומרים. את יכולה להמשיך להסית בצורה כזו. אבל, חס וחלילה, לא מסיתה. אבל, ילדים הם תוצר המציאות. כל הזמן הסיסמאות האלה שסוגרות את הדיון. ואז אין התייחסות. לפחות אני אומרת שילדים רוצחים. לפחות אני אומרת את דעתי בכנות. אני לא מנסה ליפייף דברים ולעשות כאילו אני מגינה על הצד שאני מדכא.
יש אחריות בדיכוי של הכיבוש על יצירת ילדים שהם כבר לא ילדים. יש אחריות על המשך המדיניות הזו בלהפוך את הילדים הקטנים לכאילו גברים שאחראים על המעשים שלהם, ואחר כך לבוא להעניש אותם. תודה. מי שנותן להסתכל ביד, הוא הופך אותם. תודה רבה, תודה רבה. על אבו מאזן לא שולח את ילדיו. חברת, תודה. דוקטור מודריק, ונכן, את חקרת את הנושא של תמריצים שמביאים ילדים להשתתף בפעילויות טרור. מה מביא ילדים להשתתף בפעילות טרור? המצב החברתי, או שבעצם באמת יש ניצול ציני של אותם ילדים על ידי גורמים, במקרה שלנו, פחאיסטים שמנסים לקחת אותם לכיוון הזה? אני אענה על השאלה שלך, אני רק מקווה שיתנו לי יותר מ5 דקות של חסד בלי התפרציות, כי אני לא התפרצתי. מייצגת את ההתייחסות הלא פוליטית לנושא, אבל אני בכוונה מדגישה את זה בגלל שאני רוצה להגיד שכן צריך להתייחס לנושא באמת מזווית רחבה. אני מתנגדת ליוזמה של חברת הכנסת ברקו בגלל המדיניות הכללית של חוק הנוער, שבסך הכל המטרה שלו היא טובת הילד ולהקל עם ילדים. ואני אתייחס לשאלה שלך, ואני אומר שאכן מחקרים, ואני בטוחה שחברת הכנסת ברקו מכירה את המחקרים האלה, מצביעים, מחקרים שנעשו בעיקר על ילדים לוחמים, לאו דווקא טרוריסטים, אבל גם ילדים טרוריסטים, בהחלט מצביעים על מכלול של גורמים, מה שקוראים להם גורמים מושכים וגורמים דוחפים, push and pull factors, להצטרפות של ילדים לפעילות כזאת. וברור שנסיבות החיים הם חלק מזה, וברור ש... הסתה מצד אחד, חינוך בנוסף לזה, ומצד שני עוני, יאוש, ובבית אחר שאיפה להזדהות עם, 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 עם אנשי המשפחה, עם גורמים מהסביבה וכולי. כל הדברים האלה הם בוודאי מביאים את הילדים לעשות את הפעילות הזאת, וגם כמובן שהמשפט והמשפט הבינלאומי במיוחד מטפל בנושא שחברת הכנסת ברקו הזכירה, הניצול של הילדים. איך את היית מתמודדת, למשל, עם ילד... ניקח את הילד, את הילד מנסרה? אותו ילד שנתפס אחרי הפעולה באמת האכזרית שהוא ביצע. מה מדינת ישראל אמורה לעשות עם הילד הזה? איזה פעילות? איזה פעולה? עונשית? קודם כל, השאלה של הורדת גיל האחריות הפלילית, אני לא חושבת שהיא צריכה להיות על הפרק. כלומר, זה שיש גיל האחריות פלילית שהוא די נמוך בסך הכל, הוא מספק. ואז השאלה היא איך מתייחסים לילד בתוך המשפט, בתוך אולם המשפט עצמו. וברור שאם חוק הנוער מדבר על מדיניות של טובת הילד ובוודאי התחשבות באנישה, כשהמטרה היא תמיד שיקום, ופחות הרתעה וגמול, אז זה דבר אחד. אבל לי יש הצעה עוד יותר מרחיקת לכת שאומרת, אפילו בשלב פסק הדין ולא רק גזר הדין, צריך לחשוב על אפשרויות לילדים מסוימים לתת שימוש בהגנת הכוח. היום הגנת הכוח במשפט הפלילי מאוד מצומצמת למצב שבו באמת יש איום מיידי על החיים של אדם שעושה פעולה פלילית. האיום צריך להיות ממש ברמה של מישהו מכוון לך אקדח לראש. ואני חושבת שאפילו נסיבות חיים, אפילו מצב יותר כללי יכול וצריך להשפיע על השאלה האם הייתה לך באמת מודעות אחריות פלילית. כלומר, אז מה שאומרת פה גם דוקטור מודריק זה לא לקחת את זה למקום של הפלילי ולא להוריד בעצם את הגיל. ואני שואל לך שאלה קצת מתחכמת, הרי הצעת החוק שלך מדברת על פעילות טרור, פעילות לאומנית. כן. בלבד. נכון. ובוא ניקח כדוגמה תנועת כך, שהיא תנועת טרור, הוגדרה... אני לא עושה הבחנה בין יהודים לערבים. אוקיי, אז אני שואל את השאלה. אז ילד בן 12, שנושא חולצה של ארגון הטרור כך, מבחינתך צריך לעמוד לדין? אם הוא עשה עבירה וזה מוגדר כארגון טרור, כן. הוא שותף ארגון טרור. כן. אם הוא נושא... זורקי אבנים? אני לא עושה חוק אחד ליהודים וחוק אחד לערבים. אם יש ילדים שהם שותפים בפעילות טרור, או ילד רוצח, בסופו של דבר היום אנחנו רואים שהמסות של הילדים שעושים עבירות, הקטינים שעושים עבירות מהסוג הזה, הם לא יהודים, אבל אם יהיו יהודים חס וחלילה, אז הם יעמדו לדין באותה צורה. אין כאן משהו מיוחד. ובאשר לשיקום, אני מניחה שאת גם יודעת שיש
בית המשפט, הצבאי אפילו, זה הגוף היחיד שיש לו שופט לקטינים. יש בית משפט לנוער. נכון? בית משפט נכון? לנוער. אין את זה בשום מקום. זה באמת, אין את זה בשום מקום. שזה דבר ראוי. ויש שיקום. לא... אנחנו, אצלנו לא קולים ילדים כמו באמריקה, באבו גרב. זה מה שהם עשו בעיראק. אצלנו יש להם לימודים, ויש שיקום, ויש אוכל טוב, ויש מסגרת. ובסופו של דבר, יש גם ילדים שאני ראיתי שהיה להם, היו להם חברים, והם אמרו, אנחנו עשינו את זה גם כדי להראות את זה לחברים שלנו, ומתוך לחץ קבוצתי. זאת אומרת שצריך למצוא את הדרך, גם להורים, לא להזניח את הילדים שלהם, להגיד להם, תשמעו, יש מחיר לזה. כי מתחת לגיל 12 אנחנו יכולים גם למצוא ילדים בני 8 ו-9 ו-7, שהם גם רוצחים, או גם משוטים עם חומר נפץ. שההורים ישמרו עליהם ולא תהיה הזנחה הורית. גם אם ההורים צריך לבוא חשבון, עד גיל 12. אין ספק בזה. אני רוצה להשמיע לכם, להראות לכם גם סקר שערכנו, שמדבר על מה הציבור בעצם חושב על הסוגיה, שזה, יש כמה שאלות מעניינות, והתגובה של הציבור היא עוד יותר מעניינת לפי דעתי. שאלה ראשונה הייתה, האם אתה בעד שינוי החוק כך שיהיה ניתן לשלוח לעונש מאסר קטינים מגיל 12? באופן גורף, 70% חושבים שזה דבר נכון, זאת אומרת, אם נראה, האווירה ציבורית היא כמובן פה חד משמעית. שאלנו גם אלו עבירות מצדיקות הורדת מאסר, אז הורדת גיל המאסר, אז פה מה שמופתיע, שאומנם הרבה מדברים על רקע לאומני, 80% כמעט, אבל אנשים חושבים שגם בפלילי צריך, שליש מהאנשים חושבים שכן צריך גם בפלילי להוריד את גיל המאסר, גם עבירות שהן פליליות, כלומר שאנחנו צריכים לבוא חשבון עם, עם הקטינים שהם מגיל 12. שאלנו האם מאסר ילדים מתחת לגיל 12 ימנע פיגועים נוספים מתחת לגיל 12, וגם כאן למעלה מ-30% חושבים שהדבר נכון. מתחת לגיל 12 אני לא חושבת שזה נכון. כן, אבל 44% אומרים שלא. כן, כי הדבר מובן מאליו שלא, שזה ילדים קטנים, אבל אני אומר, צריך עוד כמה אנשים כן חושבים שזה דבר שהוא סביר. והשאלה האחרונה הייתה, מה הסיבה העיקרית לכך שקטינים פלסטינים מבצעים פיגועי דקירה? כמובן ש למעלה מ-70%, 75% חושבים שזה עניין של הסתה, והשאר מהסיבות שהוצגו כאן, זה מעניין, כי בעצם הציבור אומר, אני מוכן לוותר כמעט על כל דבר שהוא בוא נגיד, לגיטימי במדינה דמוקרטית, או ראוי במדינה דמוקרטית, כדי, די, אנחנו רוצים לשמור על עצמנו. אתה יודע, זה בדיוק מה שחשבתי בכל סדרת החוקים האלה שמובאים לנו בכנסת יום אחרי יום, ובעצם מחוקקים אותם, ואפילו אמרתי את זה באחד הנאומים שלי. אני כמי שמאמינה שכיבוש לא יכול להיות עד לעד, וכיבוש יסתיים באיזשהו שלב, לצערי הרב, עד שנגיע לשם, הממשלה והכנסת מקרסמת במה שנשאר מהדמוקרטיה במדינה, ולצערי אנחנו נגיע למצב שכל מה שישאר זה בעצם החוקים האנטי דמוקרטיים האלה. אנחנו נשאר תקועים עם סדרת חוקים. אפשר לשנות חוקים. אפשר לשנות, אפשר לשנות, אבל איך תשנה את המנטליות של האנשים שהתבטחה? אם שאלה יהיה מצב יותר טוב, נשנה את החוקים. הסקר הזה מעניין במידה שהוא מראה את השינוי בעמדות ובתפיסת העולם שמתחוללת בציבוריות הישראלית. ואתה אמרת את זה, יש מין לגיטימציה לצעדים אנטי דמוקרטיים, וזה מה שמפחיד אותי. הציבור הישראלי נמצא תחת מתקפת רצח ברחובות, שחיטה של אנשים ברחוב. צריך להבין את זה. אולי גם מהפחד, מהחשבות. הציבור הישראלי, שוחטים אנשים, יורים במשפחות שלמות, מפוצצים בני אדם. זה מה שקורה היום. לפני, אני חושבת שההגזמות שאת מפעילה לא יסתירו את האמת. אני מודעת לכל מקרה שקורה, ואני יודעת שיש... לא שוחטים אנשים ברחובות? ואני מודעת שיש תופעה, שיש תופעה, וכיבוש אין? כיבוש, כיבוש, כיבוש. רוב הפלסטינים חיים באוטונומיה, ואם הפלסטינים היו מחליטים, אם הפלסטינים היו מחליטים שהם רוצים שלום, אז הם היו מתירים במדינה היהודית, ואז... שנייה רגע, אני רוצה... לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. הם לא עשו בחירה בשלום הפלסטינים, מה לעשות? לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. דוקטור מודריקה, דוקטור מודריקה, אני רוצה לשאול אותך, יחסית לסכסוכים אחרים בעולם, איך אנחנו בהשוואה למדינות אחרות?
במובן הזה שההתמודדות עם קטינים לוחמים, קטינים שנתפסים בפעילות טרור. טוב, כמו שחברת הכנסת ברקו אמרה, אז אכן בחקיקה בשטחים יש, הקימו בית משפט לנוער, ודווקא שם באמת הולכים בכיוון של יישום המשפט הבינלאומי הפלילי. עובדת סוציאלית, דברים שאין בשום מקום אחר. כן, אבל זה משום שמיישמים את המגמה הכללית של התייחסות לילדים במשפט הבינלאומי. והורדת גיל הפליל, הורדת הגיל האחריות הפלילית בעולם, זה, אנחנו, איך אנחנו נמצאים ביחס לעולם? יש מדינות שבהן יש אחריות פלילית גם בגיל 12 באמת. ואפילו אולי גם במדינות אירופאיות חלקן. זה באמת דבר בעייתי, במיוחד שבאמת בשטחים דווקא הלכו ועלו את גיל הקטינות עד שהיום זה אקוויוולנטי לגיל בישראל. זהו, אנחנו לא חריגים פה בנושא הזה. לא חריגים, אבל ברור שההתמודדות עם הבעיה היא מאוד משמעותית כאן. ורציתי לציין שכמו בכל פורום שאני נמצאת, בכל זאת תמיד נשים מדברות באמת על ילדים, אז זה לא שונה כאן, אם כי אני לא באמת... אבל זה תמיד ככה, בהחלט בפורום האקדמיה. עם מציאת החוק, אז אנחנו... כן, אז כנראה שיש בזה משהו, אבל באמת זה נלקח פה לכיוונים מאוד כלליים. כן, אני רוצה את הדקות האחרונות שנשארו לנו בתוכנית, לשאול אותך וגם אותך חברת הכנסת ברקו, ונתחיל איתך חברת הכנסת תומא סלימאן, לגבי החלטת הממשלה להוציא את הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית מחוץ לחוק. איך את מתייחסת לנושא הזה, ומה אתם מתכוונים לעשות? אני אומר, אתם כרשימה משותפת. קודם כל, יש לאוכלוסייה הערבית ועדת מעקב עליונה שהתכנסה היום בבוקר. אנחנו חלק מהוועדה, וגם התנועה האסלאמית הצפונית מיוצגת בתוך הוועדת המעקב. הוועדת המעקב החליטה על שביתה כללית ביום חמישי. ואנחנו רואים, ועוד יהיו הפגנות גם כן, אנחנו רואים בחומרה רבה את ההחלטה הזו. זו ההחלטה פוליטית נקמנית שבאה לשרת תדמית מסוימת שנתניהו רוצה לפתח ולשדר לעולם תחת המעטה של מה שקורה בפריז והמלחמה בטרור. המגמה הזו, תשמע, אפילו השבק לא המליץ על צעד כזה. אפילו השבק. יש לו שיקולים אחרים ממה שאת חושבת. את השבק ולוקחת את חוות דעתו. אבל ההחלטה, המגמה הזו הייתה כבר חודשים. למה נבחר הזמן הזה עכשיו? אני אומרת דבר כזה. יש משהו נגד התנועה האסלאמית? התנועה האסלאמית הצפונית מבצעת עבירות? תביאו אותם לבית משפט. מביאו אותם לבית תביאו, משפט? לא, בינתיים לא הביאו. הוציאו... לא חייב עוד פעמים לבית משפט. יש הבדל בין להוציא את כלל התנועה לבין להביא מישהו על התבטאות. לא מישהו, זה המנהיג. סליחה. וזה לא רק התבטאות, זה הסליחה. סליחה, אם הייתי מביאה מנהיגים שיושבים פה שרים על התבטאויות שלהם... הם לא קוראים לרצח. אבל חברי תומא סלימאן, את לא חושבת שהתנועה האסלאמית... הם לא קוראים לג'יהאד. הרי לא דובר כאן, התנועה האסלאמית היא תנועה רחבה, ואף אחד לא מוציא מחוץ לחוק את הפלג הדרומי. באים לפלג מסוים, לקבוצה מסוימת שכנראה אולי חצתה איזה קו מסוים, ובאה הדמוקרטיה הישראלית, אומרת, אנחנו צריכים להגן על עצמנו. תשמע את עצמך, אתה אומר אולי, אולי חצתה. אולי חצתה זה אומר שעוד לא הוכח כלום. לבוא ולהחרוץ בצורה קודם כל פוליטית, ואחר כך לבדוק אם יש ראיות, ולבדוק אם אפשר, אם התקיימה עבירה מסוימת, אני חושבת זה בלעצמו מעיד על צעדים שהם מכוונים קודם כל כלפי האוכלוסייה הערבית, צעדים שמערערים על יסודות שאמורים להיות יסודות של משפט ויסודות של חוק במדינה מתוקנת ועל יסודות של דמוקרטיה. וזה המשך לדיון הקודם, וזה לא... חברה לדרך כלל, אני אתייחסת לנושא, את מסכימה עם הצעד הזה, שזה צעד נכון במקום, בזמן הנכון? צעד נכון מאוד, אני מברכת את ראש הממשלה, את שר הביטחון ואת השר לביטחון פנים. התנועה האסלאמית אוסרת אל ג'יהאד צמחה על אותה צלחת פטרי של חמאס, דאעש, ג'בהת אל נוסרה וכל התנועות הרדיקליות האחרות. היא לא שונה מהן, היא אחות התאומה של, היא אחות בת של התנועה במצרים, שהיא מחוץ לחוק כבר מזמן. זו אותה אידיאולוגיה רצחנית, מסיתה ומדיחה ופוגעת בצעירים בחברה הערבית.
ולאט לאט רוכשת לה עוד ועוד אוהדים. אני חושבת שיש מספיק חומר על התנועה האסלאמית כדי לדעת שהם עובדים נגד המדינה, ואי אפשר לדבר כל היום על דמוקרטיה ולהשתמש באותה דמוקרטיה כדי להרוס את מדינת ישראל. את כנראה יודעת טוב מאוד איזה חומר בצורה, יש. אני לא נמצאת במקומות האלה. יוציאו את זה לגלוי ויביאו אותם לבית. אני רק רוצה לסיים במילה אחת. אבל צריך לוואקום הזה שהתנועה האסלאמית נכנסה עם הצעירים, לחזק את מתקני הספורט, את החינוך, להשקיע תקציבים בצעירים, בילדים. ברור, בדיוק, ברור. זה מה שקורה בתקציב במדינה. רק נגיד לנושא הרוקד שהתכנסנו אליו, שהצעת החוק היא הוגשה ותידום בוועדת השרים לענייני חקיקה בוועדה הקרובה. תודה רבה לכם, דוקטור מודריק אבן חן שהיית איתנו, תודה רבה לך, חברת הכנסת תומא סלימאן, תודה רבה לך, דוקטור ענת ברקו, תודה רבה לכם שצפיתם בנו, אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא. שלום ולהתראות.